דלת נגד פוגרומים. דלת כזאת עושים רק למי שרוצה להישאר בחיים, ולהישאר בחיים הפוגרומים. הנה, כאן אני רואה את הקופה של בית הכנסת. בוא נראה אם זה נכון. להערכתי, זה הקופה של בית הכנסת. עוד אז, הנה הקופה של בית הכנסת. קופת צדקה של בית הכנסת, היו מניחים את הכסף, והכסף היה רץ לאיזשהו מקום. יש כאן מוטיב מאוד מעניין שאותו אנחנו לא רואים בשום בית כנסת, זה הנחש שנושך את עצמו, שם בפנים. לא ראיתי בשום בית כנסת עם בית כנסת, נחש, חוויות, יש שום שם. האמת היא שעל פי ההלכה, מצבות שלא נמצאות על הקברים חייבים לקבור אותן. כך ההלכה אומרת. מצבה שישבה על קבר ולא עושה שימוש, צריך לקבור. אבל כאן לא שהביאו את זה לבית הכנסת, שכבר לא בית הכנסת, רק כדי שיבינו איזה יופי הייתה העוצמה של הקהילה. אם כי המצבות פה לא כל כך... Powiem to w szkole. Dobrze.